אנחנו עוברים ליוסי חן. שלום מר חן. שלום, בוקר טוב. שורד שואה, כמובן, ואתמול הדלקת משואה בטקס יד ביד ושם. אמת ויציב, אתמול הייתי בין ששת מדליקי המשואות ביד ושם מול פני האומה. בוא נראה קטע מתוך הרגע הזה. משואה שלישית יעלה יוסי חן לחווה היום בלרוס. תעלה המשואה. המשמר המולדו, משמר ארדו, המשמר המולנוח, עמות נוח. אכן, מרגש, מצמרר ממש, ולך יש גם סיפור מטורף, אפשר לומר. לכל אחד מאיתנו יש סיפור משלו. נכון. לי יש כמובן את הסיפור שלי. ספר לנו קצת, מאיכן אתה מגיע? איפה גדלת? נולדתי בעיירה בשם לחווה, אז בפולין, היום בבלרוס, באזור פינסק, עיירה קטנה, בגטו היו כ-2,000 איש, בסך הכל בעיירה היו כ-3,000 אנשים, מתוכם 1,500 יהודים, אבל בתקופת הגטו הביאו גם יהודים ממקומות אחרים, כך שבאותו זמן היינו 2,000 איש בגטו. אני גדלתי במשפחה קטנה, אבא, אמא ואח אחד שהיה לי, אני הייתי הבכור. באותו יום הייתי בן 6, אחי היה בערך בן 3. וחצי שנה לפני זה הוכנסנו לגטו. כמו שאמרתי, קודם העיירה הייתה שייכת לפולין. בתחילת מלחמת העולם השנייה, למזלנו, לצד שלנו, במזרח פולין אז, היום בבלרוס, נכנסו הרוסים, כך שהחיים במשפחה נמשכו כחיים רגילים, אבל הפעילות היהודית, כמו בית הספר היהודי, התנועות הציוניות, אלו כמובן נאסרו במשטר הסובייטי. בערב פסח, 1942, הוכנסנו לגטו. כמו שאמרתי, בגטו היו כ-2,000 איש. מה שאני זוכר מהגטו, חוץ מהרעב כמובן, זה הצפיפות הנוראית. את הרעב אני פחות זוכר, אולי מפני שהייתי צעיר ביותר. הייתי בן 5.5 כשהוכנסנו לגטו, והצפיפות הייתה נוראית. כן, וזה הוביל בסופו של דבר מאחן לזה שבגטו פרץ מרד. שבזכות המרד הזה ניצלת. בזכות המרד הזה ניצלתי, בזכות המרד הזה אני חי. ואני הילד הצעיר ביותר שניצלתי באותו יום מההשמדה או מההובלה אל הבורות. הסיפור הוא המצב היוצא דופן אולי במסגרת הגטאות שהיודנראט והתנועה הציונית והתנועות הנוער וחבורת המורדים, אם נקרא להם, אנשי המרד, היו כולם באותה יד למעשה. היודנראט תמך, היודנראט עזר, והכל היה בשיתוף פעולה מלא. כאשר הגרמנים נכנסו לגטו, היו כבר שמועות לפני זה שנחפרו בורות ומה שנעשה בעיירות אחרות, אבל כאשר הגרמנים נכנסו, אנחנו עמדנו בסמטה צפופה מאוד, ואז אנשי היודנראט התחילו להצית את בית היודנראט ועוד כמה בתים, הבתים היו בתי עץ, והנוער שהיה שייך כבר למחתרת, הרים את נס המרד. כן. למעשה, מה היה המרד? המרד היה בלי נשק חם, רק נשק קר, פטישים, גרזינים, מוטות ברזל וכדומה, כל מה שבא ליד. כן. ראש קבוצת המורדים, יצחק רוחצ'ין, הרים גרזן, פילח לגרמני אחד את הראש, ואז התחילה מהומה נוראית. היתרון הגדול היה שבמסגרת המהומה הזאת
הצלחנו לשבש את הכוונות של הגרמנים, כאשר הכוונות שלהם היו להוביל אותנו, את כולנו, אל הבורות שנחפרו מראש. כן. ברגע שאתה משבש את הכוונות שלהם, ואז יש לך הצלחה. ואתה, יוסי חן, אני... הצלחה הייתה בזאת... אני מרחן, אני ברשותך, אני טיפה רץ קדימה בזמנים, משום שהזמן שלנו כאן בשידור עומד להסתיים, אבל אתה בעצם בורח ליער, והיום אתה מאחרוני הפרטיזנים שעוד נותרו בעצם, כי נלחמת גם כפרטיזן ביערות בגיל 6, 7, 8. נשארת ונלחמת בנאצים. תראה, להגיד שנלחמתי בגיל 6, 7, 8 זה מוגזם, אבל הייתי עם הפרטיזנים בגיל 6, 7, 8, ועל יד הפרטיזנים. אני רוצה רק לספר על הבריחה שלי מהגטו בכמה מילים. בבקשה. אני מבין שהזמן קצר. לא, כן, בבקשה. אני ברחתי למעשה לבד, כיוון שכשהתחילה המהומה בגטו, נפרדה היד שלי מהיד של אבא שלי, ואני רצתי ממש לתוך שטח אש, כמו אחרים, כאשר ראיתי אנשים נופלים וקמים, אנשים נופלים ולא קמים יותר, אבל אני רצתי למעשה לבד, לבד לגמרי. כך במשך שעה, כשיצאתי מאזור הגטו ויצאנו לשדות, ולמזלי כעבור שעה מצאתי דוד שלי, שלאליו התחברתי, ואולי בזכותו, כאשר כבר לא הייתי לבד, אז ניצלתי ואני חי עד היום, הדוד הזה נרצח כעבור יומיים. אם נעבור לתקופה שאתה רוצה להמשיך, התקופה הראשונה הייתה נוראית, בעיקר ברעב, בפחד, אבל התקופה הזאת הייתה פחות או יותר סבירה מבחינת מזג האוויר, כיוון שזה היה בספטמבר. אבל אם אתה עובר שלושה גורמים עיקריים, כמו פחד, רעב, וקור נוראי, שבעיקר באותו זמן, באותו אזור, זה בסביבות מינוס 25, מינוס 30 מעלות, זה הקושי העיקרי. וכמובן, זה מתלווה כל הזמן הרעב, שאתה תמיד צריך לחפש מה לאכול. לכן האביב זכור לי לטובה, והפירות של היער, או הביצים שבקינים של הציפורים השונות, זה זכור לי לטוב, לפחות היה מה לאכול ביערות בתקופת האביב הפורח. יוסי חן, תודה רבה שדיברת איתנו, כבוד גדול, תודה רבה לך. אני מתקשה לשמוע אותך. אמרתי תודה רבה שדיברת איתנו, ואנחנו מאוד שמחים שסיפרת לנו את הסיפור, תודה. תודה רבה לכם.